בעזרת השם, שבת מברכין של חודש סיוון, חודש קבלת התורה. מזל של חודש סיוון מהו? מזלות תאומים. למה מזלות תאומים? שלמה המלך בשיר השירים קורא לעם ישראל, יונתי תמתי, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי. תמתי מלשון מה? מלשון תאומתי. אומר המדרש, יש שני תאומים, אחד גר בירושלים, השני גר בלונדון. זה שבלונדון קיבל איזה מכה ברגל, יש לו איזה כאב ברגל, האח שנמצא בירושלים, גם אם הוא לא יודע שהאח שנמצא בלונדון נפל ויש לו כאב ברגל, אוטומטית מה? הוא מרגיש את הכאב ברגל כאילו הוא בעצמו קיבל את המכה, לא באותה עוצמה, אבל הוא מרגיש כאב ברגל. ככה גם כן עם ישראל והקדוש ברוך הוא. אם עם ישראל הם התאומים של הקדוש ברוך הוא, ברגע שיש צרה לעם ישראל, מי מרגיש את הצרה? קדוש ברוך הוא. שנאמר בכל צרתם לא צר. שיש לנו צרה, זה גם צער למי? צער לקדוש ברוך הוא. עכשיו נמשיך הלאה. מתי עם ישראל נהיו תאומים של הקדוש ברוך הוא? באיזה חודש? בחודש סיוון. על ידי שקיבלו את התורה בחודש סיוון, עם ישראל נהיו תאומים של הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר המדרש, אחותי יונתי תמתי. מה זה תמתי? שנתממו עמי בסיני. לקח הקדוש ברוך הוא את התורה והתחיל לחזר אצל כל האומות. מי רוצה לקבל את התורה? הלך אצל הגויים. תורה שאני רוצה לתת לכם, מה כתיב בה? שאלו אותו. אמר להם, לא תגנוב. איך לא תגנוב? גוי, הפרנסה שלו העיקרית זה מהגנבות, זה הבסיס. התוספת שלו ממה? מהעבודה שהוא עובד. אבל הבסיס שלו זה הגנבות. איך אפשר בלי לגנוב? לא תרצח, על חרבך תחיה. לא תנף, וכן על זה הדרך. בא הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מבקש לתת להם את התורה. מה אומרים עם ישראל לקדוש ברוך הוא? נעשה ונמות. תמתי שנתממו עמי בסיני. עם ישראל הלך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות, הלך עם הקדוש ברוך הוא בשלמות. לכן אחרי שקיבלו עם ישראל את התורה, נהפכו להיות מה? תאומים של הקדוש ברוך הוא. אם ו' בסיוון זה יום קבלת התורה, ובו עם ישראל נהפכו להיות תאומים של הקדוש ברוך הוא, מובן למה המזל של חודש סיוון מהו? למה המזל שלו תאומים? אז תראו, כל ספר ויקרא היינו מחוץ לבית כנסת. מי בדיוק פרשה ראשונה של ויקרא, עד השבת פרשת במדבר, ספר שלם היינו מחוץ לבית כנסת. שבת בעזרת השם נקרא, וידבר אדוני אל משה במדבר סיני, באחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים לאמור. תמיד פרשת במדבר, זה יוצא או בחודש סיוון, או בשבת קלה, שזה השבת הזו, שלפני חודש סיוון. אומר המדרש, וידבר השם אל משה במדבר סיני, בגימל מקומות ניתנה התורה. בגימל דברים יותר נכון ניתנה התורה. איך? באש, במים ובמדבר. התורה ניתנה באש, בעזרת השם ביום שישי הבא, יום חג השבועות, איך נקרא? והר סיני, עשן כולו. התורה ניתנה באש. דבר שני, התורה ניתנה במים, כי איך כתוב במתן תורה? גם שמיים נטפו, גם עבים נטפו מים. זה היה בזמן מתן תורה. התורה ניתנה במים. דבר שלישי, התורה ניתנה במה? ניתנה במדבר. אדר הוא דכתיב, וידבר השם אל משה במדבר סיני. באמת, צריך להבין. מה יש בשלושת הדברים האלה? מדבר, מים, אש, מה מיוחד בשלושת הדברים האלה? אומר לנו אמרם שפירא מלובלין, אדם שרוצה לתת מתנה לחברו, לא מחלקים מתנות, אף אחד לא מחלק מתנות חינם, אף אחד לא מחלק כסף. כדי לתת מתנה לשני, אתה צריך לראות שהבן אדם הזה נאמן לך, שהבן אדם הזה שומר לך אמונים, שהבן אדם הזה הולך איתך באש ובמים. בחן הקדוש ברוך הוא את עם ישראל בשלושה מצבים הכי קשים, וראה שעם ישראל מוסר נפש בשביל הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא לעם כזה, מה אני רוצה להיות תאום שלהם, לעם כזה אני רוצה לתת את התורה. באש, במים ובמדבר. דבר ראשון באש, מי הראשון שזרק את עצמו לאש בשביל האמונה שלו בקדוש ברוך הוא? מי היה? אברהם אבינו.
אש שהסיקו אותה 7 ימים ו7 לילות. להתקרב ממרחק מאות מטרים, אדם כבר נהיה אפר. להיזרק לתוך האש בשביל האמונה שלו בקדוש ברוך הוא, בשביל המלחמה שלו עם נמרוד. אברהם אבינו, אבי האומה, שהכיר את בורו בגיל 3, זורק את עצמו לכבשן האש בשביל האמונה שלו בקדוש ברוך הוא, זה באש. במים, איפה מצאנו שעם ישראל מסר נפש לקדוש ברוך הוא במים? בקריאת ים סוף, מהקדוש ברוך הוא למשה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. לאיפה ניסע? הים לפנינו, המצרים מאחרינו, לאיפה ניסע? כל אחד התחיל לכבד את השני, בכבוד, אתה כהן, תכנס הראשון, אתה לוי, אתה אחי הגדול, כל אחד אומר לשני בכבוד. בא נחשון בן עמינדב ואומר, אני לא מבין, הקדוש ברוך הוא אמר ויסעו, אז נכנסים לתוך המים. סכנת נפשות, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, נכנסים. ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. בהתחלה שנכנסו, מה זה היה? ים. אחרי זה זה נהפך להיות יבשה. ואחריו עברו עם ישראל. הנה עם ישראל מסר נפש לקדוש ברוך הוא גם כן במים. דבר שלישי, איפה מסרו עם ישראל נפש לקדוש ברוך הוא? במדבר. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כנולותייך. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. דמיין לעצמנו, אדם נוסע עם הילדים שלו לטיול. אחרי שחודשיים היה בתוך הבית, בבידוד, לא יצא, כן יצא. רוצה לצאת עם הילדים שלו. לצאת עם משפחה, 4-5 נפשות, זה מצריך התארגנות. ללכת, יום אחד אתה הולך וחוזר, תראו כמה מזוודות אדם צריך לקחת, כמה ציוד. אדם שהולך לשבוע, מה? עוד יותר. ואדם שעובר דירה, אז על אחד כמה וכמה. זה עם המשפחה שלו כמה? 4-5 ילדים. מה עושה מי שיש לו 60 ילדים? זה כבר בית ספר יוצאים לטיול, לא? עם ישראל במצרים, כמה ילדים היה להם? 6 בקרס אחד. 10 לידות, 10 לידות, 60 ילדים. אתה יודע מה זה לארגן בית ספר שלם לצאת? וגם אם היה אדם מודרני שלא רוצה הרבה ילדים, מספיק לו 3 לידות. 3 לידות זה 18 ילדים. לא, כל לידה שיש 18 ילדים. 18 ילדים, היום זה 2 כיתות בממד, לפי התקן. אין להם כבר הרבה ילדים. 9-9. אתה צריך להוציא 2 כיתות עכשיו לטיול, אתה יודע מה זה? זה אם יש לך קיוסקים בדרך, ואם יש לך מסעדות בדרך שאתה יכול גם לקנות אם חסר לך משהו, ושאתה יכול להכין לך גם לפני שאתה יוצא להכין לך אוכל לדרך. עם ישראל יוצאים, כל אחד עם הילדים שלו, כל אחד עם המשפחה שלו, וגם צידה לא עשו להם. לא צריך אוכל. איפה תאכלו? יש לך ילדים, יש לך משפחה, מה תאכיל אותם? אני לא דואג. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. לא צריך אוכל, לא צריך שום דבר. אם אני הולך עם אבא שלי יד ביד, הוא ידאג לי, אני לא צריך. לא עליי הדאגה. אבא לוקח את הילדים לטיול, הם דואגים מה נאכל, מי דואג? אבא דואג, איפה נקנה להם ארתיקים, איפה ישתו, איפה יעצרו, מאיזה דרך ניסע, הבן יושב כמו מלך, לא מעניין אותו שום דבר. אם הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים, מוליך אותנו יד ביד, בשביל מה צריכים לקחת צידה לדרך? הלכו עם ישראל בשרב, בשמש, בקור, בחום, אחרי הקדוש ברוך הוא. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. עם ישראל גילה נאמנות לקדוש ברוך הוא גם במדבר. אומר מהר"ם שפירא מלובלין, בג' דברים ניתנה התורה, באש, במים ובמדבר. למה? כי בשלושת המצבים האלה מה היה? עם ישראל גילה נאמנות יתר לקדוש ברוך הוא. בג' דברים ניתנה התורה, באש, במים ובמדבר. הדאוד הכתיב בפרשה שלנו, וידבר השם אל משה במדבר סיני. המפרשים כותבים עוד כיוון. מה זה באש, במים ובמדבר? תראו, אדם לוקח גמרא, תראה אותו משתתח רגל על רגל ומחזיק את הגמרא ככה ולומד, הוא לא יכול להצליח ללמוד. בשביל לשבת ללמוד גמרא, מה צריך? כל עצמותי תאמר נא השם, לא? אדם אפילו קורא תהילים, תראו אותו מתנדנד. אדם לומד מה שלא יהיה, תראו אותו מתנדנד. אדם קורא ספר מתח, קורא איזה ספר סיפורים, זה יושב רגל על רגל, או להבדיל עיתון, יושב בפינה, בשקט, כשיהיה מרוכז בקריאת החדשות. לימוד התורה זה לא ככה. כל עצמותיי תאמר נא השם, זה באש. דבר שני במה? במים. מים זה סמל של מה? סמל של ענווה. מים זה סמל של ענווה. מה מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך? אף דברי תורה לא מתקיימים אלא במי? אלא באדם הנמוך, אלא באדם השפל. זה מים. ג' במדבר.
אם אדם רוצה לזכות לתורה, משים עצמו כמדבר. במדבר זה סמל של הסתפקות במועט. פירוש הדברים, אדם שנמצא במדבר, אין לו פינוקים, אין לו מיטה כמו שהוא רוצה בדיוק, ואין לו את האוכל שהוא צריך ואת התנור כמו שהוא יודע שצריך לבשל אותו האוכל. במדבר איזה תנאים שיש, מה? איזה תנאים שיש, האדם זורם עם זה, האדם ממשיך. אם אנחנו רוצים לזכות בתורה, שבת קלה לפני זמן של מתן תורה, באש, במים ובמדבר, אדם שיש לו את שלושת התכונות האלה, אדם כזה יכול לזכות לתורה. לכן, תראו, המפרשים אומרים, יש לנו שלוש רגלים בשנה. פסח, שבועות וסוכות. תבוא תשאל אדם, איזה חג אתה הכי אוהב מכל החגים? אז יש כאלה יאמרו לך, מה? שמע, פסח זה משהו מיוחד. הנה, השנה לא הרגשנו שהיה פסח בכלל. פסח זה מיוחד, אתה מנקה את הבית, הכל יפה, הכל טוב. שני אגיד לך, פסח זה מצוין, אבל סוכות, למה זה סוכות? יש לך סקח מהקליפטוס, איזה ריח, איזה סוכה לשבת, איזה תענוג. אחד יגיד לך שבועות, חג מתן תורה, יש דברים חלביים, לא? כל אחד תופס לו משהו אחר. אומר מהר"ם שפירא מלובלין, שלושת הרגלים נתן לנו הקדוש ברוך הוא, פסח, שבועות וסוכות, ללמד אותנו לקח משלושת הרגלים האלה, שאדם צריך למעט בשלושה סוגי ענה. פסח, שבועות וסוכות. פסח, היום בשנים האחרונות, אדם מה שרוצה לאכול בפסח, יש לו ללא הגבלה. יש כבר טוסטים כשר לפסח, ויש גם ביסלי כשר לפסח. ובמבה כשר, ועוגיות, וארטיקים כשר לפסח, היום יש הכל. פעם לא היה דבר כזה. אדם היה אוכל, עד לפני 15-20 שנה, אדם היה אוכל בפסח, מה אוכל בפסח? מה שיש, זהו, מה שאשתו מכינה, מה שאמא שלו מכינה, לא אוכל במקום אחר שום דבר. פסח בא ללמד אותנו על מיעוט מה? מיעוט אכילה. שבועות, חג שבועות, אז יש אדם שמסתכל על העוגות החלביות, מסתכל על החג, ואיך השנה זה יצא יומיים, ברוך השם אפשר להשלים את החסר במוצאי בליל שבת, מי שלא הספיק לישון כל יום שישי. חג שבועות בא ללמד אותך למעט בשינה. חג סוכות, מה בא למעט אותנו? מה בא ללמד אותנו? למעט בשאר תענוגים. בסוכה אין לך את התנאים של הבית, אין לך את הספות של הבית, אין לך את המיטה שאתה רגיל. מיטה מתקפלת, לפעמים אתה צריך לרדת כמה קומות, להוריד את הסירים, לעלות את הסירים. אתה חי במה שיש. אם יש לך סוכה קטנה, סוכה קטנה. אם יש לך על ברזלים, על ברזלים. פסח אתה ממעט במה? באכילה. שבועות אתה ממעט בשינה. סוכות אתה ממעט במה? בשאר הנאות. אומר לנו התנא באבות, כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, ואם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, כנגד איזה חג? חג פסח, שאתה ממעט באכילה. פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה. ועל הארץ תישן, כנגד מה? חג סוכות, אתה יושן על מזרון, יושן על מיטה מתקפלת, ככה לא נוח לך בדיוק כמו שאתה רגיל בבית. מעיניו, יושב לומד תורה. ואם אתה עושה כן, אשריך, אשריך וטוב לך. במדבר רמז להסתפקות במועט. אם אתה רוצה לזכות לתורה, אתה חייב להסתפק במועט. תראו, אדם עושה איזה מאזן בחשבון, קורא איזה ספר, קורא איזה דבר, לא מבין מה הוא עושה. כנראה אתה עייף, כנראה אתה רעב, כנראה אתה לא מרוכז. לך תנוח, אשתו אומרת לו, מחר בבוקר תקום צלול, תקרא תבין. אדם שלא מבין גמרא, אדם שלא מבין איזה סוגיה, מה הוא עושה, עוד פעם חוזר, ועוד הפעם חוזר. אבל אתה עייף, לא יכול לתת מנוח לעצמו ללכת לישון. הוא עייף, עוד הפעם חוזר, ועוד הפעם חוזר, ועוד הפעם חוזר. ואם עדיין הוא לא מבין, הוא מתחיל לעשות חשבון נפש. הרי כל מה שכותב הזוהר, הכל מובן. רק אנחנו לא מבינים את זה. למה? כי אנחנו עשויים מחומר. כמה שאדם חומרי יותר, הוא פחות מבין את הקדושה, הוא פחות מבין את התורה. כמה שאדם זך יותר, כמה שאדם נקי יותר, הוא מבין את העומק של העיון, מבין קבלה, מבין זוהר, מבין הרבה דברים. היה יהודי אחד, תלמיד חכם עצום, בארם צובע, היה גורס זוהר. גורס, יושב, משנן את הזוהר בעל פה, לומד אותו בעמקות. הגיע לקטע מהזוהר שמה? לא מבין אותו. לא מבין את הקטע של הזוהר. חוזר עליו עוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם. הוא אומר, תשמע, זה באמת משהו מסובך שאני לא מבין בכלל. מה עושים? צריך לזכך את החומר. תחיל עצום. צם ביום הראשון, לומד את הזוהר, לא מבין. ביום השני, גם לא מבין.
ביום השלישי גם לא מבין. שבוע ימים צם, כל התפילות שלו בחיות כדי שיבין את הזוהר. בלילה השביעי רואה אדם זקן בחלום בא אליו, אומר לו, אני רואה שאתה מצטער על הפירוש של הזוהר, לך לרחוב פלוני, חכם פלוני, תקיש לו בדלת, הוא יפרש לך את הזוהר, בבוקר תהיה שמח, אתה תבין את הפירוש. טוב, הוא קם בבוקר, מיד נזכר בחלום, כן, מיד ישר נטל ידיים, רץ לבית של אותו אדם, דפק, אמר, עכשיו אני דופק, אם הוא מפרש לי את הזוהר, סימן שהחלום נכון, אם לא, סימן שהחלום לא נכון. איכשהו מקיש לו בדלת, פותח לו את הדלת, אומר לו, לפני שאתה מדבר איתי, קודם כל תברך ברכות התורה. שאני בצום. מי אמר לך שאני בצום? הוא אומר לו, מי שאמר לך בחלום הלילה לבוא אליי שאני אפרש לך את הזוהר, הוא אמר לי שגם כן אתה בצום. ישב כמה דקות, בערך ברכות התורה, הסביר לו את הכל, היה שמח, שמחה גדולה. הוא לא תגיד לי, אתה כמה זמן עמלת על זה? הוא אומר לו, לא, זה בלילה הסבירו לי את הפירוש של החלום, בלילה עיינתי בזה ככה, בלילה שמעתי בחלום, בבוקר עיינתי קצת, זה יצא הפירוש. הוא אומר לו, אני שבוע ימים רק צם, ועוד לפני זה עומל על זה ולא הצלחתי להשיג, איך אתה הצלחת מיד? אומר לו, תנוח דעתך, לא מחמתי אתה, לא, אני לא גדול ממך. אחרי שאתה עמלת וזיקחת את החומריות שלך במשך כמה זמן, במשך שבוע ימים, ירד השפע מן השמיים ובא דרכי כדי ללמד אותך. אדם לא מבין משהו בתורה, לא מבין משהו בגמרא, מה הוא עושה? הוא מסתגף עוד יותר, מזכך את החומר שלו עוד ועוד ועוד. רבי שמעון בר יוחאי, עם כל הגדולה שהיה לו, פושט את הבגדים שלו ונכנס איפה? נכנס בתוך האדמה, למה? כדי לזכך את עצמו עוד יותר. רבי שמעון בר יוחאי לא דאג על אוכל, לא דאג על שתייה. על מה הוא כן דואג? על הבגדים שלו שלא יבלו? לא דאג גם על הבגדים שלא יבלו. רבי שמעון בר יוחאי נכנס בתוך האדמה לזכך את החומריות שלו עוד, כדי להגיע למדרגות גבוהות, מה שאדם רגיל לא יכול להגיע. אדם רוצה לזכות לתורה, חייב להשים עצמו כמו מה? כמו המדבר. לכן, תראו, יש גמרא מפורסמת במסכת בבא מציעא, דף נ"ט עמוד א', גמרא מספרת לנו סיפור על תנורו של עכנאי. כולם מכירים את המעשה הזה. היה מחלוקת בין רבי אליעזר לחכמים, מה הדין תנורו של עכנאי? סוג של תנור, אם הוא טהור או טמא. כן. רבי אליעזר, אומרת הגמרא, היה מתאר את התנור. חכמים היו מטמאים. אומרת הגמרא, יש ויכוח בישיבה. זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי. לחלוק זה לא בעיה. אני אגיד מותר, אתה תגיד אסור, זה לא בעיה. צריך סברות, צריך ראיות. אומרת הגמרא, כל אותו היום השיב רבי אליעזר כל תשובות שבעולם ולא קיבלו ממנו. יושב רבי אליעזר בישיבה, מביא להם ראיות, ראיה מהגמרא פה, ראיה מפה, ראיה מהדבר הזה, מדבר אחר. כל ראיה שרבי אליעזר אומר, אותם החכמים מה? לא היו, לא קיבלו, לא הסכימו לדברים שלו. אומרת הגמרא, אמר להם רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, חרוב זה יוכיח. איפה היו לומדים אז? היו לומדים לך במדברות, ביערות, לאדם היה עצי חרובים, אמת המים עוברת תחתיך. אומר להם רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, מה יהיה? חרוב זה יוכיח. אומרת הגמרא, ונעיקר חרוב ממקומו כמה? 100 אמה. כמה זה 100 אמה? 50 מטר. ואי דאמרי, 400 אמה. 200 מטר. עץ חרובים מתרומם, הולך לך או 50 אמה או 200 מטר. נס או לא נס? צריכים להזדעזע מזה? בוודאי. יושבים אותם החכמים, מה אומרים לו לרבי אליעזר? אין מביאים ראיה מן החרוב. בסדר, עוזזת את החרוב, לא מביאים ראיה מן החרוב. אומר להם רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח. הייתה אמת המים שיורדת כלפי מטה. אומר להם רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח. מה עושה אמת המים? במקום שהמים יורדים, מה עושים המים? עולים כלפי מעלה. אמרו לו, אין מביאים ראיה מאמת המים. לא מביאים ראיה מאמת המים, לא קרה שום דבר. הזזת את החרוב, הזזת את המים, לא קרה שום דבר. ממשיך רבי אליעזר דבר שלישי, ומה אומר להם? אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. אומרת הגמרא, והתחילו כותלי בית המדרש ליפול כלפי מטה. גער בהם רבי יהושע, אומרת הגמרא.
אמר להם רבי יהושע, אם תלמידי חכמים מנצחים זה את זה, אם יש תלמידי חכמים שמתווכחים, אתם מה מתערבים? יש פה אנשים יושבים לומדים, בשביל מה אתם טיפלו עלינו? אומרת הגמרא, לא זקפו מפני כבודו של מי? של רבי אליעזר. לא נפלו מפני כבודו של מי? של רבי יהושע, ועדיין מתים ועומדים. אילן, תיסע לצפון, תראה איזה חדר שעומד ככה טיפה עקום, תדע שזה החדר של רבי אליעזר וחכמים. ועדיין מתים ועומדים. טוב. גייס להם את כל העניינים, את החרובים, גייס להם את המים, גייס להם את הכותלי בית המדרש. אומרת הגמרא, אמר רבי אליעזר, אם הלכה כמותי מן השמיים יוכיחו. יצתה בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? עכשיו אתה שומע בת קול מהשמיים שמה אומרת? הלכה כמותו. יש מחלוקת? מהשמיים מודיעים ככה. אומרים לו, כן, עמד רבי יהושע על רגליו ואמר לו בשמיים היא. סיני, ואין אנו משגיחים בבת קול, שכבר כתבת בתורה בסיני, אחרי רבים להטות. אז אם יש לנו מחלוקת בין חכמים לרבי אליעזר, מי הרבים? החכמים. אם החכמים הם הרבים מול רבי אליעזר, הלכה כמו מי? הלכה כמו חכמים. אז יוצאת בת קול מהשמיים ואומרת לך הלכה כמותו של רבי אליעזר, הלכה לא בשמיים. מסיים את הגמרא, אשכחה לרבי נתן לאליהו, פגש רבי נתן את אליהו הנביא, אמר לה, מה יעביד קודש בריחו בהאי שעתה? מה עשה הקדוש ברוך הוא באותו שעה שמה? שהיו מתנצחים אותם התלמידי חכמים, רבי אליעזר וחכמים. אומר לו אליהו הנביא, אמר לה, כחייך, הקדוש ברוך הוא היה מחייך, ואמר, ניצחוני, בניי ניצחוני. ניצחון. עם ישראל ניצח כביכול את הקדוש ברוך הוא. זה דברי הגמרא. הגמרא מפורסמת, המעשה הזה ידוע, ואנחנו טיפה נעמיק בו טיפה יותר. מביא להם ראיה מהחרוב, מביא להם ראיה מהמת המים, מביא להם ראיה מכותלי בית המדרש, הוא גייס את כל מה שהוא יכל כדי להוכיח את צדקתו. ובהתחלה, לפני שהוא התחיל לעשות להם אותות ומופתים, מה עושה רבי אליעזר? מתווכח איתה מלכתית, אומר להם סברות, אומר להם ראיות. שום דבר, לא קיבלו. התחיל לגייס את החרוב, התחיל לגייס את הכוחות האחרים שהיה לו, לא קיבלו ממנו שום דבר. בא הגרא, שואל ארבע קושיות חזקות מאוד. שואל הגרא ככה, אם היום שתי תלמידי חכמים היו מתווכחים, ואחד היה עוקר לשני את העץ של החרובים, מזיז אותו 50 מטר או 200 מטר, זה אמור לשכנע אותו או לא אמור לשכנע אותו? תורש שמהשמיים מסכימים איתו, כן? תורש שמהשמיים מסכימים איתו. אז בא רבי אליעזר, הדבר הראשון שהוא עושה מה? מזיז להם את העץ חרובי. זה לבד היה אמור לשכנע את אותם חכמים בצדקתו של רבי אליעזר. מה אומרים לו? אין מביאים ראיה מן החרוב. אנחנו לא מתפעלים ממעשה ניסים. גם אנחנו יכולים להחזיר את החרוב לאותו מקום. מה אתה מזיז לנו חרובי? מה עושה רבי אליעזר? מעלה להם את המת המים ללמעלה. מזיז להם את כותלי בית המדרש. אבל אמרנו לך שאנחנו לא מתפעלים ממעשה ניסים. אם אנחנו לא מתפעלים ממעשה ניסים, אז תעשה עוד נס ועוד נס ועוד נס. זה לא מדבר אלינו. אנחנו רוצים שתדבר איתנו איך? הלכתית. דיברת איתנו הלכתית, לא השפעת עלינו. מה אתה מתחיל להזיז לנו פה את החרוב? אם כבר גייסת את החרוב, אתה עושה לנו נס, מצוין. ומהנס הזה אנחנו לא מתפעלים. אז מה זה יעזור שאתה עושה לנו עוד נס עם עמת המים ועושה לנו עוד נס עם כותלי בית המדרש? מה זה אמור לשכנע אותנו יותר מהחרובים? מה, שאתה יודע לעשות הרבה ניסים? זה קושייה ראשונה ששואל אותנו הגרא, קושייה עצומה. קושייה שנייה שואל הגרא, בסדר, כל הכבוד לך רבי אליעזר, אתה יודע להזיז את העץ של החרובים, אתה יודע להפוך את סדרי הטבע, מה זה נוגע לפסק הלכה? אז אתה יודע לעשות אותות ומופתים. איך כתוב? באותות ומופתים, באדמת בניחם. גם אנחנו יכולים לדבר באותות ומופתים. אז זה שאתה יכול להזיז את החרוב, אנחנו גם יכולים להחזיר את זה. אז מה הראיה פה בכלל? קושיה שלישית שואל הגרא, שימו לב מה עונים לו החכמים, אין מביאים ראיה ממה? מהחרוב. מה משמע? שאם הוא היה עוצר את השמש, היו מביאים ראיה מהשמש? גם לא. אז מה זה אין מביאים ראיה מן החרוב? איך היה צריך לומר להם? איך היו צריכים חכמים לענות לו לרבי אליעזר? לא מביאים ראיה ממעשה ניסים.
תוזיז את החרובים, תוזיז את השמש, תוזיז את היריח, זה לא מדבר אלינו. אחרי שהוא מזיז להם את החרוב, הם עונים לו. מה הם עונים לו? הם מביאים ראיה מן החרוב. מה משמע? מדבר אחר כן מביאים ראיה? מעלה להם את אמת המים כלפי מעלה, אין מביאים ראיה מאמת המים. אז אני אעשה לכם עוד דבר. לא, אין מביאים ראיה מכותלי בית המדרש. אז כל דבר, אז ממעשה ניסים כן מביאים ראיה או לא מביאים ראיה? קושייה רביעית, בבקשה? קושייה רביעית, ואחרונה שואל הגרא, למה הוא דיבר איתם דווקא בשפה הזו של החרובים, של אמת המים, כותב את המדרש שיוכיחו, לא יכול לעשות להם ניסים אחרים? משמע שבחרוב ובאמת המים ובכותב את המדרש הוא רצה לדבר איתם בשפה שלהם. מה תמון פה? מה, איזה רעיון יש פה שהוא מדבר איתם על החרוב, על אמת המים ועל כותב את המדרש? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר לנו הגרא יסוד עצום מאוד. זה לא ויכוח, אם אני יכול להזיז את העץ של החרובים אז אני יכול להחזיר, אמת המים יורדת אני מעלה אז אני אחזיר את זה. כמו שאתה גאון גם אני גאון, כמו שאתה יודע לעשות אותות ומופתים רבי אליעזר גם חכמים יודעים. רבי אליעזר היה מדבר איתם בשפה תורנית. אדם כדי לזכות לתורה צריך שיהיה בו שלוש דברים. מה? דבר ראשון, הוא חייב לחיות בהסתפקות במועט כדי לזכות לתורה. דבר שני, הוא צריך להיות ענב. דברי תורה לא מתקיימים אלא באדם השפל. דבר שלישי, לא יעזור לנו אדם שהוא סגפן ואדם שהוא ענב, אם הוא לא יושב לומד מהבוקר עד הלילה, זה לא יעזור לנו. בא רבי אליעזר, מנסה לשכנע את החכמים שיש בו את שלושת המידות האלה, גם הסתפקות במועט, גם ענבה וגם שקידה מופרזת בתורה. ולכן אומר להם רבי אליעזר, הלכה כמותי, לא בגלל שהצלחתי להזיז את החרוב. להזיז את החרוב גם אתם יכולים להחזיר אותו. אני, יש בי את שלושת הדברים האלה, הסתפקות במועט, ענבה ושקידה. חרוב זה הוכיח. מה זה חרוב זה הוכיח? כשמזיז להם רבי אליעזר את החרוב, הוא אומר להם, תשמעו, אני לומד תורה ומסתפק גם כן במועט. מי אמר שחרוב זה הסתפקות במועט? הגמרא בתענית דף כ"ד, מה כותבת על רבי חנינא בן דוסא? כל העולם כולו ניזון בשביל מי? בשביל חנינא בני. וחנינא בני די לו במה? קו חרובין מערב שבת לערב שבת. זאת אומרת שהחרוב זה סמל של הסתפקות במועט. אומר להם רבי אליעזר, הלכה כמותי, כי אני מסתפק במועט. עד גיל ה-28 רבי אליעזר בן הורקנוס היה עם הארץ. ברגע שהחליט ללמוד תורה, כמה ימים לא אכל? 8 ימים לא אכל. גם שפוגש אותו רבי יוחנן בן זכאי ואומר לו, איזה ריח רע יש לך מהפה. רע, סליחה, שהרגיש שיש לו ריח מהפה, מבקש ממנו לבוא לבית שלו לאכול. לא רצה. היה אוכל עפר ויושב לומד תורה. זה לא סמל של הסתפקות במועט? ולא נשכח שרבי אליעזר בן הורקנוס גדל בבית של הורקנוס העשיר. אדם שהוא חי בעושר, אתה אומר לו לא לאכול ארוחה אחת, זה קשה לו. לא לאכול 8 ימים בשביל ללמוד תורה? יש לך מידה של הסתפקות במועט יותר מזה? וגם אחרי שגילה הורקנוס שרבי אליעזר בא לישיבה והפך להיות גדול, בא הורקנוס ועושה מסיבה ואומר, אני רוצה להדיר את כל הילדים שלי מהנכסים ואני רוצה להביא את הנכסים שלי למי? לרבי אליעזר. מה אומר רבי אליעזר? אני לא רוצה אפילו להיות כמו אחד מהילדים שבירושה. לא ביקשתי לא קרקעות, לא ביקשתי כסף וזהב. מה ביקשתי? לא ביקשתי אלא תורה, מצוות ומעשים טובים. ביקשתי לשבת וללמוד. אומר להם רבי אליעזר, חרוב זה הוכיח פירוש הדברים, אני יש לי מידה של הסתפקות במועד, לכן ההלכה צריכה להיות כמותי. אין מביאים ראיה מן החרוב. אדם שיש לו הסתפקות במועד לבד, זה עדיין לא קנה מידה למה? שהוא תלמיד חכם עצום. יכול להיות אדם סגפן, יש הרבה אנשים פשוטים וסגפנים, הוא לא גדול הדור, הוא לא תלמיד חכם, הוא חי בחיי צניעות ופשטות. זה עדיין לא קנה מידה שאדם יהיה גאון. אלא אם רבי אליעזר, זה לא קנה מידה? יש לי עוד דבר. אמת המים תוכיח. מה, מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך? מים זה סמל של הענבה. מה, מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך? אף דברי תורה לא מתקיימים אלא במי? אלא באדם השפל. הגמרא בסוכה, דף כ"ח עמוד ב', הגמרא כותבת, מימיו של רבי אליעזר,
לא היה אדם שפתח את הדלת לתלמידים שלו, אלא מי? אלא רבי אליעזר בעצמו. אתה יושב עכשיו בראש, כל התלמידים, מישהו יכול לפתוח, למה אתה צריך לקום כל פעם מהכיסא וללכת ולפתוח? רבי אליעזר היה לו מידת הענווה. וממשיכה הגמרא ואומרת, ומימיו לא אמר דבר שלא שמע מרבותיו, למרות שהיה בטוח בו. זה לא סמל של ענווה? זה סמל של ענווה. אומר להם רבי אליעזר, מה דבר? אם יש לי מידה של ענווה, זה גם הלכה כמותי. יותר מזה, הגמרא כותבת, יש מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, וכמו מי נפסק ההלכה? כמו שמאי, כמו בית שמאי או כמו בית הלל? בית הלל. למה כמו בית הלל? למה כמו בית הלל? בית שמאי לעתיד לבוא, למה כמו בית הלל? לפני הלכה כמותו? לא עדיף אילן שיהיה אדם תקיף בהלכה? שיהיה אדם אריה? ענב ונוח ככה מעביר על כבודו. אומר מרן הבית יוסף בתשובת אבקת רוחל, לפי שהיו ענבים ונוחים, לכן מהשמיים כיוונו אותם עלי בדאמת. אומר רבי אליעזר, אני יש בי את המידה של הסתפקות במועט, אחד, תפסקו הלכה כמותי. יש לי את המידה השנייה של מה? של עמת המים של ענבה, תפסקו הלכה כמותי. אומרים לו, עדיין לא כל מישהו ענב, סימן שהוא תלמיד חכם. אומר להם עכשיו רבי אליעזר, כותלי בית המדרש יוכיחו. מה זה כותלי בית המדרש יוכיחו? אומרת הגמרא בעירובין דף י"ג עמוד ב' על הפסוק שחורות כעורב. מה זה שחורות כעורב? במי מתקיימים דברי תורה? באדם שמשחיר, כן, עצמו ומעריב עצמו על התורה. שחורות מלשון שחרית, כעורב מלשון ערבית. אדם שיושב לומד מהבוקר עד הלילה, אדם כזה זוכה שהלכה כמותו. אומרת הגמרא במסכת סוכה, כן, וגם במסכת מגילה דף כ"ח, הגמרא כותבת על רבי אליעזר, היה מגיע לישיבה מתי? הראשון. מתי היה הולך? היה הולך אחרון. מימי לא קדמני אדם בבית המדרש, ולא יצאתי מבית המדרש שהיה בו אדם. הוא היה בא הראשון והולך אחרון, ודרך אגב מוסיף שם רבי אליעזר, ולא ישנתי בבית המדרש לא שנת קבע ולא שנת ערי. ואומר המהרש"א במקום, תראו, אדם שפותח את הבית כנסת בשעה 4, זה הראשון, לא? סוגר את הבית כנסת בשעה 12, מתי נגמר השידורים? 12 בלילה. מתי הוא יושן האיש הזה? הוא מוכרח לישון מתי? בתוך בית המדרש. בא רבי אליעזר אומר, אני הייתי פותח הראשון את הישיבה, הולך אחרון, וזה לא בא חשבון השינה בתוך בית המדרש. פתחתי את הבית כנסת הראשון, יצאתי אחרון, ולא ישנתי שנת קבע, לא ערי ולא קבע בבית המדרש. זאת אומרת להם רבי אליעזר, הלכה כמותי, לא שאני יודע להזיז את החרובים, לא שאני יודע להעלות את עמת המים, זה גם אתם יודעים. יש לי שלוש מידות, ויש לי שלוש מידות מיוחדות שהם הזמן, שהם הסמל למה? שהם הסמל כדי לקבל את התורה. אז אם ככה אתם מוכרחים לפסוק מה? מוכרחים לפסוק הלכה כמותי. יש לי גם שקידת התורה, יש לי גם ענווה, יש לי גם הסתפקות במועט, תפסקו הלכה כמותי. מה יענו חכמים עכשיו? יש לו את כל המידות הטובות. אחרי שרבי אליעזר מה אומר? מן השמיים יוכיחו, יוצאת בת קול. מה אומרת בת קול מהשמיים? מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? לא בשמיים היא. למה? שכבר ניתנה התורה, ומה נאמר? אחרי שניתנה התורה נאמר אחרי רבים להטות. אז אם יש לנו את חכמים שהם הרבים, ורבי אליעזר שהוא היחיד, מי הגובר? חכמים גוברים על רבי אליעזר. אז נכון שמהשמיים מה? נכון שמהשמיים באמת הם כותבים, הם הכריזו שהלכה כמו רבי אליעזר, אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, מי נהיו הבעלי בתים על התורה? עם ישראל. ככה כותב האור החיים הקדוש. משה רבנו שבא לבקוע את הים, מימינו אש דת למו, בא משה רבנו ואומר לים להיבקע, לא הסכים הים להיבקע. אומר הים למשה רבנו, למה שאני בקע בפניך? אני נבראתי בשלישי ואתה בשישי, אני גדול ממך. לקח הקדוש ברוך הוא את ימינו ושם אותו בימינו של משה, והלך איתו ביחד וגזר על שרו של ים ונקרא לשני. שואל האור החיים הקדוש שמה בפרשת בשלח, הרי הגמרא בחולין דף זין מספרת את אותו המעשה המפורסם עם מי? עם רבי אליעזר, עם רבי, מי היה שמה? עם רבי פנחס בן יאיר, גמרא בחולין דף זין. בא לעבור מנהר גינאי,
לא רצה להיקרע לו. אומר לו, אם אתה לא נבקע לי, אני גוזר עליך שתתייבש. במקום הוא נפטר. עובר רבי פנחס בן יאיר, חוזר הנער לקדמותו. אומר לו, תשמע, יש פה עוד יהודים, חיטים, תפתח לו גם כן. פתח, עוד הפעם נסגר. בפעם השלישית, מה? יש פה עוד אדם, בן לוויה גוי, שלא יגידו ככה עושים לבעלי, לגויים, לבני לוויה. נפתח לו שלוש פעמים. משה רבנו הים לא הסכים להיקרע לו. משה רבנו הים לא הסכים להיקרע לו. רבי יהושע, רבי פנחס, אומר אור החיים הקדוש, קושייה מעיקר הלטה. למה קושייה מעיקר הלטה? משה רבנו היה עדיין מה? לפני מתן תורה. לפני מתן תורה לא היה לו כוח בממשלה על העליונים ועל התחתונים. משה רבנו צריך לקחת את הקדוש ברוך הוא שיחוז את היד שלו ביחד עם היד של משה רבנו, ואז ללכת לים ולקרא. אומר לו, הים, למה שאני אקרא בפניך? אני נבראתי בשלישי ואתה בשישי, אני גדול ממך. אבל רבי פנחס בן יאיר, הכוח שלו מה נהיה? הכוח שלו מתי היה? הוא היה אחרי מתן תורה, אז הכוח שלו היה עצום. כי ממשלת התורה, כאדם שיושב ולומד תורה, יש לו כבר שליטה על העולמות, יש לו שליטה על השמש ועל הירח. הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, הוא נתן להם גם כן מה לעשות, את השליטה גם כן על העולם. ולכן אתה רואה, אנשים חולים, הולכים לבבא סאלי, הולכים לרב פלוני, לרב אלמוני. אם הקדוש ברוך הוא גזר על הבן אדם שיהיה משותק, למה בבא סאלי מקים אותו? אם הקדוש ברוך הוא עשה אותו משותק, ככה מגיע לו, לא? בשביל מה אתה משנה את הטבע? כי הצדיק יש לו כוח מה לעשות, יש לו אפשרות לשנות את הטבע. אחרי שנתן הקדוש ברוך הוא את התורה לעם ישראל, עם ישראל נהפכו להיות בעלי בתים על התורה. כך כותבת הגמרא בראש השנה, בדף קפה, היה מחלוקת בין רבי יהושע לרבי, בין רבן גמליאל לרבי יהושע, מתי זה יום הכיפורים. רבי יהושע סבר שיום הכיפורים צריך להיות ביום שני. רבן גמליאל סבר שיום הכיפורים צריך להיות מתי? ביום רביעי לדוגמה. מי היה בתפקיד יותר גדול? רבן גמליאל, הוא היה נשיא. גזר עליו על רבי יהושע שיבוא אצלו ביום הכיפורים שחל להיות בשבת, לפי ביום הכיפורים שלפי חשבונו, יבוא עם המקל ועם התרמית. למה? כי אם אני פוסק שמה, שיום הכיפורים הוא ביום רביעי, אז ככה גם כן פוסקים מהשמיים. תראו איך כותב לנו הירושלמי. בת ג' ונאנסה, בתולותיה חוזרים. הרי ידוע, לפני גיל שלוש, כן? אם יש ילדה קטנה שנאנסה, שמגיע גיל שלוש, מה נהיה? חוזר הבתולים. ככה הטבע שברא הקדוש ברוך הוא בעולם. אומר הירושלמי, ניקח לנו דוגמה. ילדה הזו נולדה בראש חודש ניסן לדוגמה, תשע"ז. מתי היא נהיית בת שלוש? חודש ניסן, תש"פ. בדיוק בתש"פ באו בית דין, מה עשו? עיברו את חודש אדר, עיברו אותו לשניים. זאת אומרת, שאם לא היו מעברים את החודש, בראש חודש ניסן, היא הייתה כבר צריכה להיות בת כמה? בת שלוש. עכשיו על ידי שלא, שעיברו את החודש, היא צריכה במקום 36 חודש מהלידה שלה, 37 חודש. עכשיו תראה, בעיקרון, בראש חודש אדר היא כבר בת 36 חודש, היא בת שלוש שנים, נכון? היא נאנסה מתי? בט"ו באדר. בט"ו באדר ב'. עכשיו, יש לה כבר 30 חודש מהלידה שלה או אין לה? יש לה. לפי ההיגיון, בתולותיה חוזרים או לא חוזרים? לא חוזרים. אבל כיוון שבית דין מה עשו? כיוון שבית דין עיברו את החודש, אז הקדוש ברוך הוא משנה את הטבע שלה, שכיוון שהיא נאנסה לפני ראש חודש, אז עדיין היא לא בת שלוש, ובתולותיה חוזרים. לא יאומן כי יסופר. אז ברגע שבית דין באים פה, ומה עושים? מכריזים שיש עוד חודש, משתנה הגוף של הילדה? איך יכול להיות דבר כזה? ויש גם הראב"ד כותב, יש נשים שמקבלות ליום ידוע, וזה לא משנה אם החודש מלא או חודש חסר, כי ככה עשה הקדוש ברוך הוא. נתן את הכוח של התורה ביד מי? ביד החכמים. וזה בעזרת השם חג השבועות שאנחנו מתקרבים אליו. ספרנו עוד יום ועוד יום ועוד יום. כל יום עם ישראל שספרו אז בזמן מתן תורה, היו יוצאים משער אחד של טומאה ונכנסים לשער אחד של קדושה. עד שהגיעו מתי? לזמן מתן תורה, אחרי שבעה שבועות, כמו שאומר רבנו הארי בבחינת כולך יפה רעייתי ומומן בך.
אדם מכין את עצמו לקבלת התורה. וברוך השם עכשיו נפתחו כבר בתי כנסיות, יש כבר תפילות במניין, כן? גם היו עושים תפילות בחוץ, אבל לא כמו שנכנסים לבית השם. יש ברוך השם שיעורי תורה, אז נזכה בעזרת השם לקבל את החג באהבה וברוב חיבה, ונזכה בעזרת השם לגאולה השלמה ולביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.